זה המסלול של הרכבת שנוסעת מדיאקופטור לקלבריטה, נוסעת על פסים מיוחדים לדמיות גדולות, אבל מסלול מאוד יפה. זו מצודת פלמידי
נמצאת מעל העיר נפליו, נבנתה על ידי סוחרים ונציאנים כמה מאות שנים. מאחורי המצודה נוכל לראות את העיר נפליו ולאחריה את עמק ארגוס, שהעיר נפליו משמשת מוצאו לים התיכון. ומחלקי מבצר פלמידי, היום משמש בין השאר גם לקונצרטים. די תותח מאלה שהגנו למבצר. Με φάνε τότε όλοι τρεις φορές. Στα πενταχτά μοιράζω τις μισές. Στο πιάτο δυο μεζές, μαρίδα και τυρί. Τότε κι αυτοί μου δίνουν πουρμπουάρ. Τους λέγω ρεβουάρ και φεύγουνε στουπί. Στο κρασί νερό και τον ταράζω στο λογαριασμό. Στα πενταχτά μοιράζω τις μισές. Στο πιάτο δυο μεζές, μαρίδα και τυρί. Τότε κι αυτοί μου δίνουν μόνο. Είσαι λαφροδίτα, μοζόν, κοιτάω και τη ζουρ ομοδίν. זרת של ראש עמוד קורינטי עם הפיצוטים אלא רפואה סקולטיות שכינה מפעם מקריאה סלס פור סגנוס תנרה Πάντα λούς μου φάνει στο νησί. Τώρα το θείο έχεις τον πάρει κι από τα μάτια σβήνει στεριά. Δούμε τα κατάρτια δεν σου δείχνει και τόσο νέο έχει. Μες στα κατάρτια δεν σου δείχνει και τόσο νέο έχει. Γύρω γύρω τη θάλασσα γυαλί, μα οι σχέσεις μου έγινε πολύ. Λάμπει ο ήλιος τώρα από ψηλά, στο μυαλό μου έρχονται πολλά. Κάτα ζαχάμ σχέσεις κακό, έχαμε αυτού έτσι. עם הפרטים הקטנים, אין את הדרך, אין הסבר את הדרך שבה הם עשו את אותם קדים מאבן של קדישה. אין הסבר לאבנים הגדולות שבנו משהו אחר, לא מצאו מקום כזה, עדיין. והשאלות רק גדלות
והן מתעצמות, עדיין אין תשובות מאוד, הם יכולים לתארף, בגלל שאפשר לבדוק את הפריך של כלים, בעיקר של פרי קרמיקה, ושל שאיפותה עם רחמן 14, לראות איזה תקופה זה שייך. מבחינת הציורים הם יודעים לשייך והגדירו תקופות של ציורים על הקדים, הם יכולים לתארף פחות או יותר, הם יכולים לדעת אם זה קרמיקה דקה, רחמן, לפי האיכות לך, הם אף פעם לא יוצאים לעבוד כאן, זה עבודה של אוניברסיטאות, עבודה של אוניברסיטאות במקומות אחרים, מחול שבאים ועושים את העבודה. מבנה משוחזר של העיר מכנה, מוזיאון ליד העיר עצמה. שער אריות בכניסה לעיר מכנה על שם שני אריות מעל קורת השער. שרידים שנחפרו בתוך העיר מכנה, לא חלק של מלכים, לא, מרכז השלטון והמושב השבטי. תעלת קורינתוס. מבט לצד מזרח. רוחבה בחלק העליון כ-24 מטר, בחלק התחתון כ-20 מטר. תעלת הקורינתוס. מבט לצד מערב. גם פה יש גשר, כך שיש סך הכל 4 גשרים על התעלה. כל אורכה כ-6 קילומטר. מילים לבנג'י מעל תעלת הקורינתוס. פטס! פסרה! דיו! דיו! אין לה כפילה! אין לה כפילה! ראוס!
sombra y estás con mi calor. Thank you.